הבאת מה שביקשתי ממך? הבאתי. אוי, חומר טוב. חשבתי שאת רק קונה בשבילה. גדלתי על זה. וואי, איזה חולה על החומר שלך, הוא יעוף על זה. אני עדיין לא מבין למה את עושה את זה לעצמך. מאיפה יצא הזאת עכשיו, אתה דפוק? והדיבור הזה שאימץ לעצמך מאז שהתחלתי להסתובב איתו. זאת לא אותה דנה שאני מכיר. גדלתי. אני דרדר. תבל תזן את המוח. אני רק אומר שאת לא חלק מהעולם הזה בכלל. את לא כמוני, בטח שלא כמו אסי. כל החיים היינו יחד באותה כיתה, אני יודע טוב מאוד מי את באמת. מרגש. אתה חכמה, אבל כמו עם הרקולס שנגעו לו בעקב ואז הוא מת, ככה את עם אסי, זה כאילו הנקודה החלשה הזאת שמושכת אותך למטה עם הזמן. כרחילס. מה? אמרת הרקולס. אז אומרים עקב אכילס. טוב, גולן, מה אתה רוצה ממני? מה? אני רוצה שתפסיקי עם השטויות האלה לפני שיהיה מאוחר מדי. אני רוצה שתיפרדי מהדביל הזה שתיוצאת איתו, ואני רוצה שתפסיקי עם הסמים. אתה זה שמוכר לי אותם. כדי שלא תקחי איזה מנה מקולקלת שמישהו אחר ימכור לך. את יודעת איזה זבל הולך היום בשוק? אסי לא דפוק, אל דבר אליו ככה. אסי לא דביל. אסי האם אמא של הדבילים, הוא המנכ"ל של הדבילים, הוא יושב ראש ועד הדבילים, הוא צ'יף מחנה הדבילים בישראל. כן, גולן? למה אתה יותר טוב? מלב כסף באמא הנרקומלית שלך שמקופץ ממכונית למכונית. מה, מי אתה חושב שאתה בכלל? בא לפה, מטיף לי מוסר עליך. יודעת מה? תעשי מה שבא לך. We'll be right back.